Mami, קומי, נוסעים לעשות סרט. את ואני מעולם לא נפרדנו. פרידה עם התרחשה חלפה אותנו כדימוי. רק בדיעבד אני יודע שבבית הדין בו צילמנו, התרחשו שני מאבקים במקביל. אחד גלוי, השני סמוי. קבלי את גורלך. אין ביכולתי לעשות דבר. כל העולם התהפך לי. אני לא מכירה את עצמי יותר. אני לא מי שהייתי, ואני עדיין לא אהרונית החדשה. אתה בשוק שראית אותי פתאום ככה? עם התסבורת שלי? This is my new look. רוצה עוד משהו להגיד לאמא? לא מעניין אותי שום דבר כלום. שרון תרגיש אותו, זהו. בסוף הזה אנחנו יכולים לעשות מתוך הערה גדולה, מתוך שקט ואהבה שאף אחד יכול לנצח אותה. וואו. וואו. יו, הבית שלי. זה בית מהמם, איך אני אוהבת אותו. איך אני אוהבת את הבית הזה. תודה, באמת תודה אלוהים שמאפשר את כל הטוב הזה. כשאין פוקוס אנחנו נראה ששום דבר לא השתנה, שהזמן עצר מלכת.